היום אני שיר מערוץ היוטיוב שבלה, ואני כאן היום מטעם ויגן פרנדלי לבדוק, לטעום וליהנות במסעדת טבלה שבכפר סבא. אז יאללה, בואו ניכנס. אז אנחנו סיימנו לאכול, אני והצלם היקר שלי פה שעזר לי לחסל ממש את כל האוכל. הכריך זיתן פה, מר צלם אמר שזה היה אחד הכריכים היותר טעימים שיוצאו לו לאכול, זה לא היה שמוני מדי, זה לא היה כבד מדי. עוד משהו שאתה רוצה לציין? אפילו המרקם של הזיתן היה בשרי, היה מטובל כמו שצריך. כן, איך זה כאילו היה לעומת בשר, נגיד? אם הייתי עכשיו צריך להחליט אם לאכול עוד אחד כזה או כריך עם שווארמה אמיתית, הייתי בוחר בזה שוב. יפה מאוד, הצלחה מסחררת. אנחנו מאוד מאוד נהננו פה מהאוכל, מהאווירה, ואנחנו אוהבים את ההתכווננות שלהם לכיוון של בריאות, ואנחנו מאוד מאוד ממליצים לבוא לבדוק אותם. אפשר למצוא את כל הפרטים עליהם באתר שלנו בויגן פרנדלי, שיש שם עוד פרטים על הרבה מסעדות טבעוניות. וזהו, אנחנו נתראה בביקורת הבאה, מקווים שנהנתם, ולהתראות!